זה ראש הממשלה מסמיך את עצמו להיות השליט הכל יכול, הדיקטטור הבלעדי בחסות הקורונה, מעקרים את הכנסת מתוכן, עוקפים אותה לחלוטין. בעצם הממשלה וראש הממשלה, שהוא בסוגריים גם נאשם בפלילים, נזכיר, יוכל להתקין איזה תקנות חירום שהוא רוצה, כאן ידלקו על הוועדות, לא יהיה פיקוח פרלמנטרי, וזה ישר ירוץ למליאה להצבעה. יהיה אפשר לדלג על הכנסת, להעביר שהממשלה תוכל להתקין איזה תקנות שהיא רוצה כדי להגביל את האוכלוסייה, בין אם זה במרחב הציבורי, בין אם זה בעסקים. והכנסת, היכולת שלה לפקח על זה תהיה רק בדיעבד, אחר כך. זה קורה עכשיו, זה מחטף דמוקרטיה. ראש הממשלה אמר לפני כמה ימים שכל החוקים האלה, כל החקיקה הזאת, זה כל מיני כשלים בירוקרטיים. זה מין, דמוקרטית זה זבוב תורדני, ברור. שמפריע לממשלה לעשות מה שהיא רוצה. הוא זה שכשל בטיפול בקורונה, וכפרס, הוא מעניק לעצמו דיקטטורה.